נביים משהו? יאללה. יאללה, נלך לנחל, נסגור את ה... זהו, אל תסתכל עליי, תגיד. יאללה, נלך לנחל. בואו. דבר חופשי. אנחנו עושים פיקוח בנושאים של מים, רעלים, השקיה בקולחים, גם אם זה תחום של ניטור מזיקים למשל, כשאנחנו עושים פיקוח על דגירות יתושים במקווי מים עבור המשרד להגנת הסביבה. זה מד PH, מד הגבה. זה מד חמצן, בואו נדליק אותו. נכנס אותו למים, נראה כמה חמצן יש במים. וואו, פה זה, הנה, זה רואים שזה המים מלוכים פה. זה אומר שהגיעו לכאן מי ים. בהמשך הנחל יש שם איזה שלוליות של ביוב. אנחנו מנסים לפצח מאיפה זה זרם. טוב, אני לא יודע, צריך לעשות פה סיור מקיף יותר ולנסות לאתר את זה. טוב, אז על פניו זה לא מנסיונה ולא מיפה. הרשויות מבינות שהן לא יכולות יותר להזרים ביוב לנחלים. אנחנו מאוד קשוחים איתם. אנחנו מסתובבים הרבה בשטח, אנחנו מאתרים מפגעים, אנחנו קשורים בתוכניות של שיקום נחלים גם. אותי מפחיד ליפול למים, באמת, לאיזה בריכת חמצון או משהו, ובאור שיניך ככה לצאת, לנסות לצאת. ולהתמלא לך ואומרת רואה את כולך במה שנקרא בחרה. יש אנשים שבאים ככה חדשים, ככה הולכים, אנחנו רגילים כבר 12 שנה. כן, 11 PPM חמצן, זה יפה מאוד. בזכותנו המערכת האקולוגית מרוויחה, הנחלים יותר בריאים, הנחלים יותר נקיים, הנחל פה יחסית נקי.